כשאני אומרת לכם ירושלים, מה עובר לכם בראש? מה זה ירושלים? בית המקדש. כותל. מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? המסגד! אז מה יקרה עם המסגד? יישבר. יישבר? אם מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. דיברת איתו? לא, הוא דחף איתו. ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? קצת זעם. זעם? אהה. מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? למה אתם מרחם עליו כשאתם חרדים? מה הוא מפסיד? לא, לא. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים? לא כולם חרדים. חלק ערבים, חלק... כולם יהודים, יש גם ערבים שמובדים. תהיה משיח, הבאתי, כן, מה אתה אומר? שיהיה מחווה, כל הערבים ימות. וחלק מהם יהיו עבדים. What do you think about Arabs? They're our cousins, but this is our land, and it's a commandment, it's a mitzvah from God to clear the land of all non-Jews if they're not willing to be under us in a way, and the Arabs are very... They do a Hilul Hashem, they... שהם חמדנים ורוצים הכל רק להם. שהערבים יסתלקו מכאן. שהערבים ימות. שהערבים יסתלקו מכאן. איך יסתלקו? הם לא מסכימים. אנחנו נסתלק אותם! נשמיד אותם! שהערבים יסתלקו מכאן. איך יסתלקו? הם לא מסכימים. אנחנו נשמיד אותם!